כמה התורה הקדושה מעריכה בהכנסת אורחים של אברהם אבינו. הרבה אירועים משמעותיים בחיים של אברהם הושמטו מהתורה. אברהם 10 שנים ישב בכלא למען השם. כך כתוב בגמרא מסכת עבודה זרה. שהוא הפיץ את אמונת השם, שם אותו 10 שנים בצוהר. 7 שנים בקוטה ו3 בקורדו. ככה הגמרא אומרת. 10 שנים עדיין יושב לשם בצוהר. התורה לא מזכירה את זה אפילו ברמז. אפילו ככה באיזשהו, ככה הזכור, שום דבר. אברהם אבינו זרק את עצמו לאש, עם נמרוד, שאנחנו מכירים את הסיפור. התורה לא מזכירה את זה, ככה רק ברמז, אני השם אשר רציתי חמור כסדים. אברהם אבינו היה לו מלא שכל, חז"ל אומרים, 400 פרקים מסכת עבודה זרה היה לו. כל הכישופים, כל... שום דבר התורה לא מזכירה את זה. והנה פה, איך הוא רוחץ רגליים לערבים, מי הביא להם את הבשר, מי הביא את החמאה, מה היו צריכים לאכול בתפריט, מה לא אכלו בסוף, איפה אברהם עמד, איפה הם ישבו, פרטי פרטים, התורה מעריכה, מעריכה, מעריכה. מה היקו לאי? אירועים כאלה משמעותיים מהחיים של אברהם לא כתבת. והכנסת אורחים שעשה לכמה ערבים, כמה אתה מעריך בזה, כמה... היית מוותר על שורה אחת שם וכותב, אברהם אהובי 10 שנים ישב בכלא בשבילי, כי הפיץ את תורת השם בעולם. למה חשוב לתורה לציין את הכנסת אורחים הזאת בפרטי פרטים, מאשר דברים יותר מרכזיים בחיים של אברהם? אז אומרים רבותינו, להגיד לך, שמה שמרגש את השם יותר מכל, יותר מכל, זה שאדם נותן את עצמו למען אחרים בלי תמורה. בלי תמורה. בלי לבקש על זה לא קומפלימנט, לא כסף, לא ערכה, לא כבוד, שום דבר. רוצה להידמות לשם. השם יתברך נותן לכל הבריאה כולה ולא צריך כלום מאף אחד. ככה זה השם. רמב״ם כותב בלכות דעות, האלוקות, הקדוש ברוך הוא, כולם צריכים אליו, והוא אינו צריך לאף בריאה. כולם צריכים את השם. כפירים שואגים לבקש מאלוקם. כפירים, אריות צריכים את השם. כולם צריכים את השם. אבל הקדוש ברוך הוא לא צריך אף בריאה. הוא לא צריך את הכבוד שלנו, הוא לא צריך שנגיד לו השם מלך, הוא לא צריך שמחה לו כפיים. אם צדקת, צדקת לך, אם פעלת, מה תיתן לו? הוא לא זקוק לאף בריאה מכלום. הקדוש ברוך הוא כולו נתינה. כולו כך, כך, כך. כשאדם נדמה לקדוש ברוך הוא, זה תכלית הבריאה. בצלמנו כדמותנו. לדמו צורה ליוצרה. איך אתה נדמה לקדוש ברוך הוא יותר מכל? תהיה כמו השם. מה הוא גומל? חסדים, אף אתה גומל חסדים. הקדוש ברוך הוא נותן לכולם בשביל בלי לקבל כלום מאף אחד, לא מקבל מזה כלום. כשאדם נותן למען אנשים אחרים, זה יכול להיות איזה בן אדם שיש לו איזשהו תפקיד, מישהו צריך עזרה ממנו, בוא אני אתן את עצמי בשבילך. לא חייב. אני אחלך איך אומר בפרצדורה הרגילה, אני אתן את עצמי בשבילך, אני אתן בשבילך. נדמה לקדוש ברוך הוא, זה יותר תענוג לקדוש ברוך הוא מאשר את השם מדבר איתו. אדם מגיע לדרגת הנבואה, מדבר עם השם. יש דרגה יותר טובה מזאת? פה אל פה הדבר בו. יושב הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם. אברהם מעדיף לוותר על הקדוש ברוך הוא, ללכת לטפל בערבים. איך יכול להיות? כי להיות כמו השם זה יותר תענוג מלדבר עם השם. אתה נהיה כמו השם ממש. אתה נהיה כמו הקדוש ברוך הוא. תראה, רמב"ן נחמני כותב, היה לו 318 איש שולפי חרב בביתו, שיעשו בשמחה מצוות אדונם הזקן. אם הוא רק היה אומר, חבר'ה, באו אורחים, טפלו בהם. 318 איש מלצרים היו שם. כתוב בפרשת שבוע שעבר, מחלק עליהם לילה, 18 ו-300 איש, היו לו איתו בבית. הם יכלו לטפל באורחים פי אלף יותר טוב ממנו. הוא בוגר, הוא זקן, חלוש במילתו. להגיד לך רב חשקו בנדיבות, עד שיש לי הזדמנות לשרת מישהו, אני אתן למישהו אחר לעשות את זה.
עד שיש לי הזדמנות לשרת בן אדם, להיות כמו הקדוש ברוך הוא, אני יכול לשרת בריאה, אני יכול לשרת בן אדם. החזון איש שהיה בא אליו אורח, אז הוא בעצמו לא יכול לסדר לו את המיטה, פורס לו את המצעים. אז היום אומרים לו, יש פה את המשרת, הוא יכול לעשות את זה. היה הגוי אחד. אמר להם, לתת מצווה לגוי, לקחת המצווה ולתת אותה לגוי. עד שבא לי כזה זכות לשרת בן אדם. אמרתי, עולם חסד ייבנה. כל הבריאה נבראתה, תשרת אחרים. השמש לא נבראתה בשביל עצמה. שימה שמברת השמש. מהיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, לתת אור, לתת חום. השמש לא נבראתה בשביל עצמה. תשרת אחרים. ככה כל הבריאה כולה. הלב שלך משרת את כל הגוף שלך. משרת את כל הגוף, משרת את הציפורניים גם כן. כמה שאדם גדול יותר, הוא משרת יותר אחרים. כמה שהנברא גדול יותר, הוא משרת יותר אחרים. הדבורה לא נבראתה בשביל עצמה. הדבורה נבראתה כדי שתתן צוף, תאכל צוף, תעשה דבש. כל דבר בבריאה נברא לצורך אחרים. רבי חיים וולוז'ין אומר, האדם לא נברא לצורך עצמו. אתה לא נבראת להיות צדיק. אתה נבראת לתת מעצמך לאחרים. ללמוד וללמד. זה נקרא גמילות חסדים. אברהם אבינו מבין שזה יותר דבקות בשם מאשר לדבר עם השם. לכן אמרו חז"ל, גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה. כל מה שאתה יכול לשרת בן אדם, בריאה, לא משנה יהודי גוי, אתה משרת בריאה של הקדוש ברוך הוא. באיזה זכות, באיזה מעלה אתה נמצא עכשיו. אפילו תשמיש הכי קל, שירות הכי קל. הנכד של הרב בעדני, אבא שלו נפטר באחד הפיגועים שהיו במטה הארצי, שם היה פיגועי דריסה. אז הוא עוד עם החבר שלו בתחנה, ואותו על העלם של ערבים. אז החבר שלו סיפר שעמדתי בדיוק לידו. אני לא יודע איך ניצלתי, אני לא יודע איך עפתי מהמקום הזה. הוא נהרג השני, רק הוא אומר, אני זוכר שדקה לפני כן מישהו ביקש שאני אפרוד לו 100 שקל. ופרעתי לו 100 שקל. עשיתי חסד. הזוהר הקדוש אומר, כל פעם שהקדוש ברוך הוא מביא לך מישהו שזקוק לך, כי איזה מחבל צריך להגיע אליך. כך אומר הזוהר. הזוהר בפרשה שלנו כותב, אומר הזוהר ככה. רבי אלעזר אמר, תא חזי כמה התנאי קודשה ברכו, תיבו עם כל בריין. בוא תראה כמה אשים טוב עם הבריות. דאפילו בזמנה דבאי למידן על מה, אפילו שהשם כבר דן את העולם וגזע על מישהו משהו, ונכתב עליו איזושהי כתיבה, יהיו גרים למען דרחים לי למזכה במילה עד אלוהייתי ההודינה לעלמה. השם נותן לו איזה מצנח, איזה פתח מילות. לפני שיבוא הדין לעולם, השם גזע על מישהו לא ענו תאונה, גזע עליו גירושין, גזע עליו מחלה. עוד לפני שמגיע, אחרי שכבר נכתב ונכתם בספר וצריך להגיע עליו ההצהרה, הקדוש ברוך הוא נותן לו עוד פתח מילות, עוד כביש מילות נותן לו, לפני שמגיע המחבל. מה הכביש מילות? אז אומר הזוהר דתנינן, בשעתה דקודשה ברוך הוא רחים לי לברנש, משדר לו דרונה. שהשם אוהב את האדם, שולח לו מתנה, ומה נהיו מסכנה. אולי לך איזה מישהו נזקק, אחד צריך שתעזור לו, אחד צריך שתבוא את השלימו מניין, אחד צריך שתקבע לו תור, תסדר לו תור אצל מישהו. אני מבקש לדבר על הדברים טובים למנהל של העבודה. מישהו שבא אליך עם בקשה, תעזור לי, אני זקוק לעזרה שלך. בגין דיזכה בי, וכיוון דזכי בי, אמשיך עליך תחותה דחסד. להתמשך מסתרה ימינה ופריס הרישה ורשם לי. מה עזרת לו? בא אליך בן אדם עם בקשת עזרה, השתדלת לעזור לו מה שאתה יכול. השתדלת. אז אומר הזוהר הקדוש, מיד נרשם עליך איזה חוט, שעליך מעל הראש חוט של חסד, זה נקרא. ואז מה זה קורה עם החוט הזה, אומר הזוהר? בגין דקדיית דינה לעלמה, כשיגיע הדין לעולם, הוא מחבלה, אותו מלאך המחבל, יזדהר בה וזקיף עינוי,
יזהה את החוט הזה, הוא יזקוף את העיניים שלו המחבל, וחמה להוא רשימו, כשהוא רואה את החוט הזה מעל הראש שלך, כדין יסתלק מיני ויזדהר. מיד הוא זז ממך. זאת אומרת, יש לו כבר רשות להזיק אותך. והוא יודע שהוא צריך לגעת, לגוע בך, לגוע בך. אבל אם אתה זכית לעשות באותו יום שלפני שהדין מגיע חסד עם הבריאות, אז הוא אומר, הזוהר נרשם עליך חוט. את החוט הזה רואה אותו מחבל. ואז אומר הזוהר הקדוש, בגין כך הקדים לקודשה ברכו במה דזכה, כדי להסתלק מנהו מחבלה. לכן השם הביא לך את החסד, את הנזקק הזה. נזקק הזה שזקוק לך. איזה מישהו אמר לי, הרב, אני כל יום סוחב לעבודה את הנס קפה ואת הקפה ואת הסוכר ואת החלב. אף אחד מכל המשרד לא הלך, אני כל יום, מה, הם פרזיטים? אף אחד, אני כל בוקר הולך, קונה לכולם קפה, חלב, נס קפה. אתה צריך לשמוח שאתה עושה את זה, שאתה משרת אחרים. אתה יודע איך אתה צריך לשמוח? כל חסד כזה שאתה עושה נרשם עליך חוץ. מחבל, צריך לבוא עליך, אתה צריך ליפול, להחליק, לשבור איזה רגל. המחבל זז ממך. למה? עשית חסד. צריך להתנהג איתך בחסד היום. לא לפי הדינים, לא לפי מה שכתוב בספר. עשית חסד. הזוהר אומר, אפילו אברהם אבינו, אתה חזיק, את באה קודשה בחול, הייתי דינה על סדום. השם רצה להביא דין על סדום, אבל הוא צריך להציל את המשפחה של אברהם משם. זכי קודם לאברהם ושדר לדרונה למזכה עם העון לשזבה ללוט, בר אחורה מתאמן. אבל השם רוצה למלט את לוט. אבל איך למלט את לוט? הוא לא זכאי. כל הזכויות של אברהם לא עוזרות. זה שהוא מאמין והוא מלמד תורה והוא מפיץ את האמונה. לא יעזור. אתה צריך חסד היום כדי שאני אעשה חסד עם בן אחיך. אז הקדוש ברוך הוא שלח, אומר, הזוהר את האורחים האלה לאברהם כדי לזכות את אברהם שאני אוכל להציל את בן אחיו. ויזכור אלוהים את אברהם וישלח את לוט מהפכה. אני צריך איזשהו פתח, אומר השם, של חסד כדי להציל אותו בחסד, כי לא מגיע לו להינצל. אומר לו הכתוב, הרשעת כמותם ואין אתה כדאי להביד לפורענותם. אז איך אני אציל את לוט? אני אביא לדוד שלו אברהם חסד, ואז אברהם יעשה חסד, ואברהם רוצה שהבן דוד שלו ינצל, אז את החסד הזה אני אעתיק מאברהם לבן דוד שלו. אני אציל את הבן דוד שלו. בן אחיו. אחיין שלו. כך אומר הזוהר. כתבאי קודשה ברכו להייתי דינה על סדום, אזכה קודם לאברהם, ושדר לדרונה, למזכה אימאון, בגיל שזבה לילות, בר אחורה מתאמן, הדאוד הכתיב, ויזכור אלוהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך אפיך. ולא כתיב ויזכור אלוהים את לוט, די בזכותי דה אברהם משתזיב. ומה ויזכור? די דחיר למי דאזכה קודם, עם עינון תלת מלאכים. מהזוהר כזה, אפילו אברהם אבינו, אם לא היה עושה חסד באותו יום, לא ניצל בן דוד שלו. לא היה ניצל בן דוד שלו, בן אחיו. אז כל פעם שאדם בא לך, איזה שירות שאתה עושה למישהו, כמה אתה צריך לשמוע. כל פעם שמגיע לך מישהו כזה, זה לבטל לך איזה מחבל שבא לך. למה שלחתי אותו אליך? יש מיליון אנשים שיוכל לפנות אליהם, למה שלחתי אותו אליך? כיוון דרכים לקודשה ברכו לברנש, זכי לי. שאני אוהב אותך, אני שולח לך בן אדם. תעזור לי. תעזור לו מה שאתה יכול. לא מעבר ליכולות שלך. מה שאתה יכול, אתה עוזר לו. אחת, גננת אחת אמרה לי, כבוד הרב, לפעמים יש איזה הורים אחרים, אני נשארת עד 4:15 בגן, 4 צריך להיגמר, יש לי אוטובוס, אם אני מפסידה את האוטובוס, זה עוד שעה לחכות. תדעי לך, אם השם עושה לך את החסד הזה לחכות עם ילד בגן, יש עלייך איזה דין, כמו שהבן שלך ייפול מהאופניים. אם השם שאלה לך איזה מישהו שזקוק לך, רק אתה יכול לעזור, לא אין מישהו לך לעזור. למה שלחתי אותו אליך? אל ישוב אדח, נחפר ונחלם. אל תחזיר אף פעם בן אדם שזקוק לעזרה שלך מבויש. מה שאתה יכול תעשה. מה שאתה יכול. אתה ניצול בזכות זה. אתה יצרת חסד, יצרת כביש מילות. יש עליך דין. אחד אמר לי, הרב, הייתי ערב שבת, הוא אינסטלטור. הייתי כבר עם בגדי שבת.
התקשרו אליי איזה שכינה, בוא מהר אינסטלטור, כל הבית שלי מוצף, כל השבת יהיה לי פה לכלוך, תעשה טובה. מה, אני כבר עם בגדי שבת, עוד שעה שבת. שמתי את המגפיים, שמתי את הכל, הלכתי, פתחתי לה את הסמיעה. אתה לא יודע ממה ניצלת אתה. אתה ממה ניצלת, זה חסד. לא אהבת את זה בשביל כסף, אתה לא זקוק לכסף עכשיו. יום שבת, יום שישה עוד שבת, אתה לא רוצה כסף. אתה רוצה עכשיו לשבת בכנסת, לקרוא רחיים הקדוש. האדם זקוק לך. אתה יודע, זה נהג אגד, עוצר לאיזה מי שלפני התחנה, רואה את הרצה עם העגלה, עוצר לה, בואי תעלי. הוא לא חייב, היא לא בתחנה. חסד. חסד. חסד עם הבריאות. עולם חסד ייבנה. אתה פותח ערוץ של חסד, אני חייב להתנהג איתך בחסד. נתת לבן אדם לשתות, גדולה לגימה שמעלה מת עין מן רשעים. זכרית לתת למישהו כוס שתייה, לא משנה מי זה היה הדבר, המתקן של היונקרס, בא אליך ועד בית לקחת כסף, קודם כל בוא שתי. אני לא צמא, אם אתה לא שותה, לא מדבר איתך. למה? אתה מפסיד אותי זכות. אם אתה שותה פה כוס מים, גם אם אני רשע, השם היום לא מציק לי. כך כתוב, גדולה לגימה שמעלה מת עין מן הרשעים. משקה, כוס מים, כוס מים. כתוב נבל לכרמלי. נבל לכרמלי, באו אליו עבדי דוד, לבקש ממנו קצת אוכל. הוא התחיל לצעוק עליהם, אמר להם, מי דוד ומי בן ישי, מי זה דוד המלך, רבו עבדים מתפרצים, זה עבד שקם נהיה פה מלך, יאללה, מי הוא בכלל, לא ייתן לו כלום. דוד המלך מה ביקש לנו? קצת בוטנים, שקדים, ראש הנאיה. ככה דיבר על דוד, כתוב, ויהי לעשרת הימים, ויגוף השם את נבל, ויהי ליבו לאבד וימות. עבר 10 ימים, קיבל דום לב. השואלת הגמרא, למה חיכה לו 10 ימים השם? אומרים חז"ל, שנתן 10 לגימות לעבדי דוד. כל אחד קיבל כוס מים ממנו. על כל כוס מים הוא קיבל עוד יום לחיות. מה זה כוס מים? אמנת למישהו פחית שתייה, מה? איזה מצטפוזים טבעי הבאת לו. קיבלת עוד יום לחיות. מה זה? מה זה? זכית חסד? הנית את הבריאות? אתה זוכה לסחוב לעבודת החלב ואת השוקו? תשמח שאני זוכה לסחוב. אברהם נהיה מדוכה, אין לי את מי לשרת. הוא מדוכה, אין לי את מי לשרת. לא שירת יום אף אחד. לא עשיתי לאף אחד כלום היום. מה? אין ניצול בתורה. זה בדיוק הנקודה, שזה באתי לפה היום. רק בשביל השאלה הזאת. אין בתורה שלנו את המילה פרייר. אין בתורה שלנו את המילה ניצול. אין. תמחק אותה מהלקסיקון שלך. מה שאתה עושה, אתה עושה לעצמך. אתה עושה חסד לבריאות, אני פותח לך ערוצים של חסד. אתה תתוגמל ממני. אין לזה סוף, כמה שאתה יכול. כמה שאתה יכול. תעשה חסד. מה? אהבת חסד, נכון? אתה צודק, אם אדם מבין רק רגע, השם שלח את זה להציל אותי במחבלים, יש עליי עוונות, יש קטרוגים, כל שיבואו כל מיני דברים רעים עליי. אני ניצל בזכות חסד שאני עושה איזה מתן מתן ישן. זה מה שאומר הזוהר, כדרכים לקודשה ברוך הוא לברא, שאני אוהב בן אדם, אני שולח לך משהו שתעזור לו, אם זה טרמפ לקחת אותו. בוא, בוא, אני אסע, לא, אני אעשה סיבוב קטן, בוא, אני אקח אותך את זה. אם זה מקבץ נדבות ערבים? מה? נדבות, ערבי, בעל החלון, יש גם מצווה לתת לעקום, הגמרא אומר, בשביל דרכי שלום. מפרנסים עניי עקום, עניי ישראל, שם דרכי שלום, בידיים שלא לוקח את זה לפצצות או טילים. אם הוא סתם ככה, איך נותן שקל בשביל דרכי שלום, שלא יהיה מריבות בינינו, שלא יהיה שנאה בינינו. אבל ברמת העיקרון, חסד שאדם, אברהם אבינו, הרי למה התחיל לעשות חסד? הוא הלך שאל את שם בנוח, תגיד לי, איך יצאתם מהטבע? הוא אמר לו, הכנו בהמות וחיות. אמר לו, מה? אוקיי, מי שמאכיל בהמות וחיות כך, אם אני אכיל בני אדם, מה יהיה לי? מיד והייתה אשל, אכילה, שתייה, אשל, אכילה, שתייה. בואו תאכלו, בואו, בן בקה, כל אחד שוחט להם פרה. למה יש את הלשון בפרה? טוב, תן להם כתף, לא. אני רוצה את הכי טעים לתת להם. אני זכיתי. 3 לשונות של בקר זה 3 פרים משחות. תן לזה לשון, לזה תיתן כתב, לזה תיתן רגל, לא?
אתה הכי טוב אני יוצא לכם. הרמב״ם אומר, תראה איך המילה שם, וימהר מרכזית. וימהר אברהם, וירוץ לקראתה, מה הריש על עושה? מה יש לך? מה קרה? מה אתה? לא, רב חשקו בו, הוא זכיתי, אני משרת בני אדם, אני משרת בני אדם. זה מה שאומר הזוהר הקדוש, אם אני הבאתי לך מישהו שאתה יכול לשרת אותו, אתה יודע מה אתה זכית. אתה יודע מה אתה זכית. לכן, האם אדם רואה את זה בתור נטל, בתור מעמסה, בתור ניצול? זה לא ניצול, זה בשבילך. בשבילך אני עושה את זה, אומר השם. אמרו רבותינו, מה רב טובך אשר צפנת לראיך? כל הטוב של הקדוש ברוך הוא זה נמצא בצפון, מה שאתה חושב לדברים רעים. צריך לעזור לזה, צריך לטפל את זה, צריך לשמוע את ההוא, צריך לדבר על הלב של ההוא, צריך להשכין שלום בין ההוא. מה שאתה רוצה זה דברים מטרידים, דברים רעים, זה הטוב של השם שם. אשר צפנת לראיך. כל הטוב של השם נמצא בצפון. צפון תיפתח הרעה, מה שאתה חושב רעות, הדברים הכי טובים של השם. אם אדם צריך לטפל באיזה קרוב משפחה, ללכת איתו, לבוא איתו, הוא לא מוצא את עצמו, הוא כן מוצא את עצמו, לוקח אותו לעבודה כזו, לוקח אותו לעבודה, לא קץ בזה. ברוך השם, אני זוכר עוד חסד. אני זוכר עוד חסד. גדולה גבילות חסדים מן הצדקה בחמישה דברים, חזל אומרים. כמה צדקה מעלתה גדולה מצילה ממוות, אפילו מיטה משונה, שאתה משרת אנשים, בלי מטרת רווח, בלי מטרת, לא רוצה להשיג שום דבר מזה, רוצה שיהיה לך טוב, שאתה תהנה. היה פעם זוג אחד מאשקלון, התקשרו אליה, אמרו להם שהרופאה אמרה להם, בסקירת מערכות, שהתינוק לא בריא. יש בו משהו לא טוב. והיא ממליצה כמובן להפיל אותו. מה נעשה הרב להעביר את הגזירה? יש עליכם דין. אתם צריכים לצאת מחוץ לדין. איך יוצאים מחוץ לדין? חסד. אתה תפעיל חסד למטה, אומר הזוהר הקדוש, מן דמעי חסד לתתה, יתעורר חסד לעילה. אתה תפעיל חסד למטה, יתעורר חסד למעלה. מה נעשה? אתה תלך, תשטוף את בית הכנסת בחינם. עד סוף ההיריון של אשתך. אחלה אחת בכנסת ציבורי, אנשים מתפוללים, אתה אומר לה, גביים, מהיום אני מנקה אותו בלי כסף. כולם יבואו, ייהנו, עשתה חסדים, אנשים, שירותים נקיים, צוחצחים, נייר טואלט, עמים, מתלכלך, עכשיו מנקה. אשתך, בא הריון שלה, תקבל עליה, להביא ילדים אחרי הצהריים לבית, להעסיק אותה במקום שיצאו ברחובות. קשה, חסד. הלכו למכתב אחרי שילדה אישה, ברוך השם, הילד יצא בריא, משלם, הרופאה מתפלה, ואיזה פלא, ואיזה עצב. אתה פתחת ערוץ של חסד. השם חייב לפתוח לך חסד, אתה הכרחת את השם. אני חייב לפתוח לך, לא לפי הדין, לא לפי מה מגיע לך, מה לא מגיע לך. אני פותח לך ערוץ של חסד גם כן. אומר זאת, אתה מעריך חסד למעלה, אתה רואה חסד למעלה. היה גם אצלי יהודי אחד עובד בהר הצבים, גם כן אותו בעיה לו, אבל הוא הלך כל צהריים, היה גומר את העבודה, מלא את האוטו, במשחקים, הכל שקל. היה פעם חנות בשוק, הכל בשקל, הכל בשקל. יש את זה עדיין? היה מילא את כל האוטו שלו, היה נוסע להדסה עין כרם, מחלקת ילדים, מחלק לילדים. זה מחזיק מפתחות, זה עד פארקר, זה... כל יום, כל יום היה גומר את העבודה, לא אומר לי שתו לנו הולך, לאף אחד לא ידע. עצמי הלכת עם אלוהיך. היה בא לחיות ראש אותו, מי אתה? אליהו הנביא. למה אתה עושה את זה? אליהו הנביא. חלק לזה, לזה חולי, נותן לו מחלקה של הילדים, נותן לו זה במתק, זה נותן לו פארקר, זה נותן לו מחזיק מפתחות, זה נותן לו ארנק. הם שמחים, מאושרים, יהיו להם מתנות. כל יום ככה, 9 חודשים. אשתי לא הייתה יודעת, אף אחד לא יודע. אני הייתה צריכה ללדת בהדסה הר הצופים. גם עוד עשר הצופים הגיע שעת הלידה, אמרו, לא, מלא פה, רק עד עשר קרים. אבל כבר ראיתי איתי עד השם. איפה חילקתי את החסד? בעד עשר קרים. כבר ראיתי איתי עד השם. נסעו לעד עשר קרים, נולד ילד, היינו בברית שלו, בריא, משלם, הכל טוב. כל התחזיות הופרכו.
זה לא שהיה טעות, הם צדקו הרופאים, הם הרוב ממצאים. אבל כשאתה עבדת, פעלת חסד, אני חייב להראות איתך חסד, אומר השם. אתה כופה אותי. אז אני חייב לעקוף איתך גם. הולך איתך בדין. זה מה שאומר הזוהר, כשמגיע הוא מחבלה, הוא רואה את החסד, הוא חייב לברוח ממך, יש לו רשות להזיק אותך. אבל אתה עשת חסד היום. בלי מזכורת. לא, אבל אני מדבר על אדם ש... בסדר, אני אומר, יש פקיד משרד הפנים. הוא לא חייב עכשיו להגיד לבן אדם, לך תביא, צלומים, תלומות, אחר כך נדבר איתך. הוא יכול לקום מהמקום שלו שתי דקות, ובוא אני אסדר לך צ'יק צ'ק, בוא אני אצלם אותך, בוא. עשית חסד. אלו דברים שאין להם שיעור, זה גמילות חסדים. אין לזה, אמרת בן אדם מה השעה? חיוך. אני יכול להזכיר להם משתנה, הוא אומר, שעה 2:35 ו-7 שניות. אבל למה אתה עושה בשניות? אז שיהיה מושלם. עד שמישהו שואל אותי מה השעה. 2:35 ו-7 שניות. עושה זה עם חיוך, עם חיים. אני שואל אותך מה השעה, אני אומר לו 2:35. הוא ראה אותך עם החיוך שלך. איזה כיף, אני שואל אותו מה השעה. גדול מלבין שיניים לחברו, אתם משקיעו כוס חלב. אין להם דברים שאין להם שיעור. בבית כמה חסד אדם יכול לעשות. אבא השם זה מה היה אומר. להגיד בבוקר חסדיך, אמונתך בלילות. אומר, הקדוש ברוך הוא, רוצה להביא לך איזה מתנה בבוקר. אבל אתה לא, יש לך עוונות, מקטרגים, מפרעים, אומר, היית סרט, לא טוב, לא יפה. בלילה, רוצה להביא לך מתנה בבוקר. אבל מה נעשה? אומר, אבא השם, אתה משה נותן לך איזשהו חסד בלילה, שתאמין בשם, זה לטובתך. בא מישהו, פתאום זה חולה, צריך לקחת אותו, צריך להיות איתו. פתאום הבן שלך לא מרגיש טוב, אתה קם, תפל בו במסירות, ככה, בחיוך. הוא אומר לו, מה אתה, שאתה הולך בלילות, שטויות, שוטה וודקה, בגללך אני צריך לעשות לו לישון, לא, קם. מקים, תפל בו, לוקח אותו. אמונתך בלילות, בלילה הייתי צריך לעבור עם אמונה, שזה השם עשה. שם עשה טובתי, טיפלת בו, אז להגיד בבוקר חסדיך, אז יגיע לך המתנה שרציתי לתת לך, אומר השם. עכשיו תקבל את המתנה שרציתי לתת לך. חסד זה שלושה, אחד משלושה עמודים שהעולם עומד עליו. אסור לאדם לטעות בזה. חז"ל אומרים שרק יראי שמיים זוכים לעשות חסד. כי מי שלא יראי שמיים אומר, אני מנוצל. מנצלים אותי. אדם שלא יראה שמיים, זה הדיבור שלו. אדם שיראה שמיים, הוא שמח על כל אפשרות שיש לו לשרת את הבריות. רבי עקיבא איגר ביקש שיכתבו לו על המצבה שלו, פה תמון עקיבא גינז, עבד, הוא משרת לעובדי השם. זה המהות שלי בחיים, שרת את עובדי השם. שרוצה לעבוד את השם, רוצה לבוא שרת אותו. במידת החסד הגדולה של הקדוש ברוך הוא. על זה השם בנה את העולם. עולם חסד יבנה. אדם מדבר חסד, גם איזה מעלה זאת. מדבר חסד. מעלה תניא הקדוש אומר, אברהם אבינו, אנחנו אומרים עליו, ברוך אתה השם מגן אברהם, למה? כי אברהם דיבר על כולם טוב, גם על סדום ועמורה, איך אפשר לנהל עולם כך? יש פושעים. השם אומר, אתה תדבר על כולם טוב, ואני אגן על העולם. ברוך אתה השם מגן אברהם. מה יש להגן על אברהם? כי אברהם רואה את כולם טובים, אין אצלו רעים. ישמעאל הוא טוב, הוא צדיק, הוא יעזור בתשובה. סדום ועמורה הם מסכנים, צדיקים, יעזור בתשובה. אז יש אנסים, יש פדופילים, איך אפשר לשרת לנהל עולם ככה? אתה, התפקיד שלך, לדבר על כולם טוב. אני אגן על העולם, אומר השם. אני אחלק קוצים מן הקרן. זה אומר, אתה, אנחנו מברכים, ברוך אתה, השם מגן אברהם. זה מה שאומר התניא הקדוש. זה יכול לבוא על חשבון המשפחה, זה יכול לבוא על חשבון הלימוד תורה. לא, זה סדר עדיפויות, ודאי, סדר עדיפויות. לא. בסדר, חסד זה דבר מעלה גדולה, אז לא, אתה עושה חסד עם אשתך עכשיו, אתה עושה חסד. חסד זה בלי סוף. רק השאלה מה סדר עדיפויות, אתה צודק, אני אהיה ביתו, אני אהיה עירו, אני אהיה עירו, ואני אהיה אחרת. ודאי שכן, אם אשתו זקוקה לו והוא הולך לעזור לחולה, זה לא נכון. כי החסד זה קודם כל צריך להיות קודם בביתו. זה ודאי, סדר עדיפויות, זה ודאי שצריך להיות ככה. אדם לא יכול עכשיו לעמוד במעבר חצייה, להעביר ילדים, ושהבן שלו לא הגיע לבית ספר היום.
זה לא הולך ככה. קודם כל אתה בן שלך לבית ספר, תעשה איתו חסד, אחר כך תעשה חסד עם כל ישראל. זה ודאי, סדר עדיפויות זה בכל דבר. אבל זה חסד, חסד זה בכל מקום זה חסד. היה הגמרא אומרת, רב חמא בר חנינא, הגמרא בסוף כתובות מספרת. אומר, אני לא, אין לי מה לעשות חסד עם אנשים, כולם רק משרתים אותי. מה היה הולך? אוסף לכלוכים מהרצפה ברחוב. אמרו, למה אתה עושה את זה? הוא אומר, שלא יצא שם רע על ארץ ישראל. שידברו עלינו טוב באום. שיש לנו ארץ נקייה. וזה החסד שאני יכול לעשות, אין לי מה לעשות. כולם משרתים אותי, הוא היה רב גדול. מה אני יכול לעשות חסד? להרים לכלוכים מהרצפה? אני מרים לכלוכים מהרצפה. הגמרא אומרת. דודו לדור, תלמיד של רבנו הקדוש, או שיבה של רבנו הקדוש. עד היום רב אהרון פיינדלר, ראש שיבת מחנה ישראל, כל צהריים, הוא גומר את הלימוד, הוא יוצא למשמרות בטיחות, מעביר ילדים נועה בחצייה. הוא שם את האפוד הצהוב הזה, כל הילדים שיוצאים מהתלמוד תורה בשחר, הוא מעביר אותם נועה בחצייה. ראש שיבה גדול, הרב אהרון פיינדלר, הוא ראש שיבת מחנה ישראל. ראית פעם זה דיקן באוניברסיטה, יוצא להעביר ילדים נועה בחצייה? כזה, מי שמאמין מה זה חסד. חסד, מה, אני עושה חסד? אני מעביר אני מעבר חצי עכשיו. דברים שאין להם שיעור. מה אתה יכול לשרת אחרים? תשרת, תשמח. תשמח. יכול לתת מה עצמי למען אחרים? איזה שמחה. כשהוא מבקש עזרה, בוא. בוא, אני אעזור לך בטח. בוא, נרים איתך את הספה. בוא, צ'יק צ'יק נרים אותה. והיה אצלו בחומה מישהו, היה לו אוטו סוברו פשע. אתם זוכרים אותה? כלומר, אז הוא בא, הישנות האלה. לא, המקור אותו 2,000 שקל. אומר, חבל, בוא נעשה מזה חסד. אתה לפתק בבניין, יש אוטו בחוץ, עומד, המפתחות נמצאות כאן, וכאן מי שצריך את האוטו לקניון וזה, בבקשה, ייקח את האוטו, הנה המפתחות, ימלא דלק ויחזיר אותו. איזה חסד זה. גם אנשים, פעלים שלנו בבית, צריכות לרמי לב, יצחה זה, יצחה קניון, שסע באוטובוסים, יש אוטו, קח את האוטו, נוסע, נביאה. כמה השתמשו בזה, עד ששווק חיים, עד שהוא. כבר לא נשאר ממנו כלום האוטו הזה. זה היה רמד, 2,000 שקל, יכלת למכור, זה לא עביר 2,000 שקל, אבל 2,000 שקל, אני עושה חסד. יש יהודי אחד, הכרתי אותו, לומד איתנו בכולל, הוא היה גר בבני ברק, כל ערב היה גומר את הכולל, אל האוטו גדול, הולך את אל השומר, אומר, מי רוצה עוד לאוטו בחינם, פיזור בתל אביב ברמת גן. בחינם, אומר, אין לי מה לעשות חסד עם אנשים, מה אני יכול לעשות חסד עם אנשים, אלה בית חולים, רוצים לחזור בערב, יש אוטובוסים, קשה להם. עבר עליו יום קשה בית חולים. היה עומד בטרמפיאדה של בית חולים, היה עולה, יש לו אותו גדול. מי שרוצה לעלות, אני מפזר חינם בתל אביב, רמת גן, נאמר. היה כל ערב כך. שעה, שעתיים עושה סיבוב, זה החסד שלי. הרב יצחק חיים אומר, צריך לעסוק בגמילות חסדים כמו שעוסקים בתורה. ממש ככה, כמו שאדם עוסק בתורה, איך הוא כל יום לומד תורה, אין דבר כזה יום ללמוד תורה. אין יום שאתה לא אוכל, אין יום שאתה לא שותה, רק בכיפור. וככה גם בתורה, כל יום צריך ללמוד תורה. הכל הם צריכים לעשות חסד. כל העוסק בתורה, בגמות חסדים, חזל אמרו. והפוך אמרו, כל מי שעוסק בתורה ואינו עוסק בגמות חסדים, כאילו אין לו אלוה. אם אתה לא מחפש, מה אני אשרה את הבריאות? מה אני אשרה את הבריאות? אני צריך לעשות, זה משהו מעל הבריאות. אז אחד פותח גמר של כיסאות ושמחות לשבת חתן, ואחד פותח גמר של הלוואות, ואחד... אני רוצה שרי את הבריאות בחינם, שרי את הבריאות. יש לנו מדריך שלם של דפי זהב של גמח, אתם יודעים מה? גמח מוצצים, גמח תרופות, גמח חלקי חילוף לאוטו, הכל יש. ממש דפי זהב של גמח. אז אם כן גם אדם, כל אדם לעצמו יגיד, מה אני יכול לשרי את הבריאות? אני יכול להיות ועד בית בכניסה? אני ועד בית. לא בשביל להסתר על אנשים. שרי את הבריאות, אני אבעד בית. ואני אזכה, שרי את הבריאות. מה אני יכול לשרי את הבריאות? לקחת טרמפים כל בוקר אנשים? תראו לי המודע בתכניסת, אני יוצא כל יום בשעה כזאת, זה המסלול שלי, מי שרוצה לבוא איתי, יבוא איתי. לאדם אין לו כך לנסוע בפקקי, אלא אני בא איתך. חסד הבריאות עשית. חזל אומרים, חסד, אתה פותח ערוצים אחרים לגמרי עם הקדוש ברוך. לכן כותב, הגאון מבינה, כותב את זה בביאורו לתפילת חנה, הוא אומר ככה, אחרי שגלינו מארצנו, מתרחקנו מעל אדמתנו, שהוא בית המקדש, אין לנו לא תורה, כמו שכתוב, מלכה ושרה בגויים אין תורה. ואין לנו בית המקדש ולא עבודה. יש לנו לימוד תורה, אבל זה לא לימוד תורה שהיה בית המקדש.
לימוד תורה עם הפנימיות, עם העמקות, עם ה... לימוד תורה שלנו יותר פשטני היום. אז אומר הבעל, הגאון מווילנה, ולכן אנחנו אומרים אחרי התפילה, שהיא מקום עבודה, שהיא בנה בית המקדש. ותהיה עבודה עצמה ותהיה לחנקן בתורתה. ולא נשתאר לנו, אלא אם גמלות חסדים שהוא ממש כמו בזמן בית המקדש. העמוד היחידי שנשאר לנו, אומר הגאון מווילנה, אחרי חורבן בית המקדש, זה גמלות חסדים. ומה אני יכול לעשות למען הבריאות? בלי לקבל על זה תמורה. אתן להם כוס מים? אתן להם כוס מים. יכול לתקן את המנורות שברחוב, של הוועד בית, שאין מנורות, אנשים עולים במדרגות, אני אקנה מנורות, אני אשים מנורות. כמה זה עולה? 3 שקל מנורה, אני אקנה את המנורה, אני אשים. מה אני יכול ליהנות את הבריאות? אני אענה את הבריאות. אומר הגומן, אז זה העמוד היחידי שנשאר לנו אותנטי, בזמן בית המקדש. לכן אמרו חז"ל, ולכן כשאמר אמרת שראו את בית המקדש חרב בחרו, אז אמר להם רבי יוחנן, יש לנו כפרה יותר טובה מזה, וזהו גמלות חסדים. אז זה מה שכתוב בנביא, מה השם שואל מאמך, כי מעשות משפט, אהבת חסד. והצניע עליך את אמא אלוהיך. לכן הרמב״ם אומר במורה נבוכים, אל יתעלל חכם בחוכמתו. אל יתעלל גיבור בגבורתו, זה שאתה חכם לעצמך ואתה גיבור ועשיר בראשו, בזאת יתעלל מתעלל. השכל וידוע אותי כי אני השם אוהב חסד. אם אתה עושה חסד, תתעלל, כן. אתה זוכר להיות כמו השם. זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות בשכנים. זה... כל רגע הקדוש ברוך הוא נותן לך את האפשרות הזאת. כל רגע, להרים מגבת מהרצפה שאשתך עוד קוף ואתה מרים אותה. בחדר מפוזר עם צעצועים, אתה הולך לסדר אותו. הרי מישהו צריך לסדר אותו. שהגב שלי יקף, שהגב שלו יקף, אני אסדר אותו. לא בשביל שהיא זקוקה לזה, היא תעשה את זה עוד מעט. אני זקוק לחסד. אני זקוק לחסד. אני זקוק לשאר את הבריאות, לא שירתי היום את הבריאות. תביא לעצמך קוסטה, תמיד תביא לעוד מישהו. אתה קונה לעצמך מנה פלאפת, שתתן תמיד לקנות לעוד מישהו. חבר שלך, בוא, אני מזמין אותך פלאפל, בוא, אני מזמין אותך לשתייה, בוא. מה שאתה יכול, ביכולות שלך, אם אין לך, אין לך. מה שביכולות שלך. חז"ל אומרים שהיה מיכה, היה מיוצאי מצרים, היה לו פסל ליד בית המקדש, הוא היה מקטיר לו ביום הכיפורים. זאת אומרת, הוא גם עובד עבוד הזרה, גם לא מאמין בכיפור, יהודי. ועשן פסל מיכה ועשן המערכה של בית המקדש היו מתערבבים. היו מלאכי השרת רוצים לדוחפו. באו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, נותן לנו להרוג אותו, תראה, הוא מפריע לבית המקדש. מפריע ביום כיפור, ביום כיפור. אמר להם, הקדוש ברוך הוא הניחו לו שפתאום מצויה לו עוברי דרכים. היה לו בבית, יש לו פונדה כזה, כל מי שעובר, אוכל עוגיות, אוכל רולדות בחינם. אף אחד לא יגע בו, פתאום מצויה לו עוברי דרכים. הוא עושה חסד עם האנשים, עם הבריות. לא נגע בו השם, עד יום מותו. למה הוא עושה חסד? אני אתנהג איתו בחסד. לא לפי הדין. יום כיפור הוא מקטיר לעבודה זרה. אתה מבין מה זה? הוא עושה על האש לעבודה זרה. מיום כיפור. לא לגעת בו, אמר השם. פתאום מצויה לעוברי דרכים. מה זה המעלה הזאת? אדם מביא כל יום לעבודה איזה עוגה, מביא... כולם באים אוכלים, בעבודה כולם רעבים. יש אוכלים, עוגה, כמה עולה עוגה, ועוד הרי, כמה עולה, 6 שקל, עוגה. שם להם אוכלים, איזה זכות יש לך, איזה מעלה זאת. גם לגויים, אברהם אבינו את מי הכין? ערבים. מה היו? לא פלסטינאים, היו ערבים אבל. כן, כתוב, כערבים נדמו לו. אליהו הנביא תמיד בא בדמות ערבי כתוב. הוא לא ידע שהם מלאכים? הוא ידע. התחלה לא ידע, אחר כך ידע. לא משנה, הוא רץ שרת אותם. לא משנה, מלאכים לא מלאכים. ויוכלו כתוב. תאכלו, אכלו. מה שאתה יכול לשרת בריאות, תשרת. דע לך. מה שאתה יכול. כשאדם הולך בדרך הזאת, הוא המרווח. הוא המרווח הגדול. השם יעזרנו בעזרת השם, שכה לך בדרך החסד, בדרך הצדקה, וכן ירצון, אומר אמן, רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה שברכו זכות ישראל.